wie noch im Fall. Okay, Papier, Mann, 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 Mann. הייתי שרמן, שרמנתי לא יותר. אה, שמעתי מחבר שאתה ראפר, ומתי שופר? היי, קבעתי משהו אחר. תקראו לי, לא רוברטה. אחי, אחי, מופיע פה. אין לך צמים, סליחה, בבא טוב. עכשיו אתה מאמין גיבור, הכל בסדר. קיבלת פה צילום, סטייל, גאיל, ערב. יש פה עיר משזמן. שזמן. ואת עבר. ומוקף הוא פתאום כמו כפית של אורי גלר. ונעבר על החבר. כדאי שתיזהר. האף שלך עלה עוד רגע מתנגש בבייר מוזיקה בין השורות ידבק ולא עושה טובות אתה עבד כי כבר שיגון גדלתי מוזיקה מפת מהחוק התודה אני משתי מכאן יפן יפן תעשה מעט כמי שמנסה כי איך נדע ויש מצב שיש לך אין פשוט על יד אותו אני אקור ולא מוכן עושה לך הנר מה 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 אם שם זמת אחי מה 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 שמעתי, לא שמעתי שיט, מתי יוצא שיט? תפרצות, פרים טובים, עוד חמצות חכים על המחק